בוקר קסום, עוד בוקר, עוד תרגול. היום קצת קמתי טיפה מאוחר מהרגיל. יש פה חתולה שמרחרת את הדברים שלי. חוקרת קצת. חמודה. חבל שאתם לא יכולים לראות. anyways, אתמול הייתי בשיעור מדיטציה עם אמא שלי, ותמיד אחרי אנחנו קצת כזה יושבות. בסוף אכלתי שווארמה, ואכלתי גם גלידה. אני ואמא שלי עדיין מתלהבות מגלידה ספציפית, שהיא אשכרה בריאה, וזה לא מובן מאליו שיש גלידה בריאה. אז קמתי מאוחר קצת מהרגיל, אבל עדיין הספקתי די טוב. עכשיו 6:40 בבוקר, וזהו, בואו נתחיל לתרגל, וקצת להעיר גם את הגוף וגם את המיינד לפני היום שלנו. אז תמיד מתחילים עם חימום של כפות הידיים. היי, בוקר טוב. המפרקים שלנו תמיד צריכים חימום, כי אנחנו בעצם מודיעים להם ככה שאנחנו הולכים לעשות תנועות שהן טיפה יותר עמוקות לגוף שלנו. תשנו גם את הכיוון של סיבוב כפות הידיים, ונעבור מרפקים. צד שני. כתף ימין לאחור, כתף שמאל לאחור, ימין לפנים, ושמאל לפנים. מעולה. נניע קצת את הצוואר גם. צוואר אצלנו לרוב הכי תפוס יותר מכל מקום בגוף, כי אנחנו הרבה בטלפון, הרבה בספה, שוקעים, ובסוף שרירי הצוואר שלנו מאוד מאוד חלשים. אז בואו נעמוד עם פיסוק ברוחב הכתפיים, נתלה את הכתפיים על השכמות. הכניסו ישבנים פנימה, בטן מעט פנימה, ולאט לאט הורידו את הראש למטה כשהסנטר מתקרב אל בית החזה, ותרגישו איך שרירי הצוואר שלכם מתארחים. נשמו דרך האף, תהנו מהמתיחה, ונעבור למתיחה הפוכה. הביאו את הסנטר אל התקרה, אל השמיים, ותעצרו בדיוק איפה שהראש שלכם כבר לא יכול לרדת עוד למטה. ממש תשלטו בתנועה שלכם, לא צריך לתת לראש ליפול. ונחזור אל המרכז. יפה. עכשיו נסתכל לצד ימין. סנטר מתקרב לכתף ימין. גם לא צריך יותר מדי חזק. מה שנעים. וסנטר לכתף שמאל. בואו נחזיר למרכז, ועכשיו גם נעשה סיבובים. אז נוריד שוב את הסנטר אל בית החזה, ומצד ימין נצייר עיגול עם האף שלנו עד למעלה, משמאל למטה, וחזרה למרכז. ולצד שמאל, אל כתף שמאל, לתקרה, ומימין חוזרים אל המרכז. מעולה. הביאו את הראש אל המרכז, ונעבור לאגן. אפשר לפתוח את הפיסוק קצת יותר רחב. נביא את כפות הידיים על הבטן התחתונה, או אפשר גם להחזיק את המותניים, מה שמרגיש לכם נכון, ומציירים עיגולים שמקבילים לרצפה. ממש תנסו ללכת הכי רחוק שאתם יכולים עם האגן. תנו לתנועה להיות עמוקה, אבל לא יותר מדי. רק מה שנכון לגוף. ולצד השני, שנו את הכיוון. רק חימום עצמו על הבוקר כבר מספיק לנו
בשביל לאפשר לנו יום טיפה יותר טוב. וגם את כפות הרגליים נסובב, נתחיל מכף רגל ימין, יש לנו כיוון לצד השני גם, כף רגל שמאל, וסיבוב לצד השני. והברך, אנחנו בעצם מסובבים את החלק התחתון של הרגל, צד שני. אפשר להחזיק קיר אם מישהו צריך, לשיווי משקל, רגל שמאל, וצד שני. והתנועה האחרונה של החימום שלנו זה כל הרגל, כדי להניע את מפרק הרגל. מפרק האגן, סליחה. צד שני, אפשר גם עם ברך כפופה, רגל ישרה, מה שנכון לכם. ורגל שמאל, אנחנו תמיד עושים את שני הצדדים של הגוף, כדי לאזן את שני צידי המוח. היי, איזה כיף אם אתה מתרגל איתי. אני שמחה שאתה כאן. וזהו, זה החימום שלנו. בואו נניף את הגוף מצד לצד. תנו לזרועות להיות משוחררות. מבט יחד איתכם בא לאחור. עקב מתרוממת כל פעם. ולאט לאט נעט את הקצב ונחזור אל המרכז. אוקיי, בואו נתחיל עם התנועה הראשונה. אוקיי. אז אנחנו עומדים בפיסוק של רוחב הכתפיים, אפשר קצת פחות, אפשר קצת יותר. מה שחשוב זה להרגיש יציבות. אנחנו יכולים להתננן מצד לצד, לפנים ולאחור, ופשוט להרגיש שאנחנו לגמרי יציבים. בצ'י קונג אנחנו גם מעט מכופפים את הברכיים, הן לא ישרות, הן לא כפופות, הן מעט כפופות. וזה גם עוזר לנו ליציבות על הקרקע. Hi, good morning. Hope you're okay today. כן. ותולים את הכתפיים על השכמות, ודאו שהידיים שלכם רפויות, הבטן מעט פנימה, ישבנים פנימה, המבט נח על הרצפה, בזווית של 45 מעלות, הסנטר מעט משוך פנימה, אבל גם לא יותר מדי, ודאו שהצוואר שלכם בקו אחד עם הגב, עם השדרה. נשמו אל הבטן, תמיד נשמו דרך האף, אם צריך נשפו דרך הפה, אבל מאוד חשוב לנשוף, כלומר להכניס את האוויר, רק דרך האף. אז תנועה ראשונה, אנחנו מביאים את כפות הידיים לאזור החזה, ועם השאיפה הידיים צלובות, אנחנו מביאים את הידיים למעלה, מסובבים אותם, פותחים, ובנשיפה מורידים חזרה למטה. ושוב, שאיפה, ידיים מצטלבות, מסתובבות אל השמיים, בנשיפה, מורידים אנרגיה מצידי הגוף. שאיפה, רגליים מתיישרות, נשיפה, ברכיים מעט כפופות. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. ודאו שאתם מסנכרנים את התנועה שלכם עם הנשימה.
אז בעצם קצב התנועה משתנה ממש באופן אישי לכל אחד, ואתם בודקים עם עצמכם מה נכון לכם. אתם לא צריכים להיות בקצב איתי ביחד. מה שחשוב זה שאם הידיים שעולות מעלה במרכז, בהצלבה, אנחנו נושפים, וכשמורידים, אנחנו נושפים את כל האוויר. המבט יכול לנוח על הרצפה תמיד, או להסתכל למעלה כשאנחנו מרימים את הידיים. ממש תנו לאינטואיציה שלכם לבחור בעצמה. התנועה לא צריכה להיות מסוימת, ספציפית, פשוט לזרום עם מה שקורה עם הגוף. מי שרוצה אפשר גם להעמיק את התנועה הזאת. כשאנחנו באים להביא את הידיים למעלה, חכו לקמייה של השאיפה הבאה, ואז עלו למעלה, התארחו, ונשיפה חזרה אל הקרקע, אל הבטן התחתונה. בואו נעשה עוד 3 כאלו, ונסו שהנשיפה שלכם, כשאתם מוציאים אוויר, תהיה ארוכה יותר מהשאיפה. לא לאמץ את זה, אבל כמה שאתם יכולים. פעם אחרונה. הביאו את הידיים אל הטנג'ן, גן האנרגיה שנמצא באזור הבטן התחתונה, 2 נקודות, 2 אצבעות מתחת לטבור, והחזיקו מעין כדור אנרגיה, כשהברכיים שלכם עדיין מעט כפופות, הכתפיים רפויות, מבט על הרצפה. נשמו אל הבטן, תהיו גבוהים גבוהים. הרגישו איך האנרגיה זורמת בגוף, אולי בין כפות הידיים, בספייס, אולי בבטן, אולי בכל הגוף. אם נהיה מספיק רגישים, נוכל לחוות את הצ'י שנע בגוף שלנו. בתנועה הבאה, פיתחו מעט את פיסוק הרגליים, קצת יותר. ועם השאיפה, אנחנו עושים תנועה שהיא קצת מתסבכת, אבל אתם תצליחו בסוף. בסוף מבינים. אז נביא את כף יד ימין, כאילו אנחנו מסתירים משהו מעצמנו, אז היא מעל, וכף יד שמאל מוכנה לדחוף משהו לצד ימין. אז אנחנו בעצם מסתובבים, כף יד ימין מסתירה, כף יד שמאל דוחפת לימין, וכשאנחנו מגיעים לצד אנחנו מחליפים את הכיוון, כשכף יד שמאל מסתירה וכף ימין דוחפת לצד השני. אז בעצם כל צד אנחנו עושים שאיפה ונשיפה. שאיפה, נשיפה. או אפשר גם בהחלפה
לעשות שאיפה, ובמעבר לצד השני, לנשוף את כל האוויר. תבדקו עם עצמכם מה מתאים לכם יותר. אז נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. או האופציה האחרת, שזה שאיפה, נשיפה. כל אחד ומה שמתאים לו. ברכיים תמיד מעט כפופות. אפשר ליישר אותם קצת כשאנחנו מחליפים את כפות הידיים. ובואו נהיה אחד עם התנועה, עם הנשימה. נתרגל עם עצמנו באינטימיות ונוכחות אל הרגע. אם הידיים מתבלבלות לכם באיזשהו שלב, אז לא נורא. הסתכלו עליי, חזרו על התנועה ומצאו אותה בדרככם. אין לחץ, רק תזרמו עם הרגע. ולפעמים הרגע הוא להתבלבל, וזה לגמרי בסדר. רק תהיו מודעים ותתבוננו בעצמכם, במיינד שלכם. והמשיכו, מבלי לוותר. אל תוותרו לעצמכם. שאיפה, נשיפה. הנשימה היא זו שמרכזת אותנו. בואו נעשה עוד 4 לכל צד. ואחרון. החזירו בעדינות את הידיים אל הבטן התחתונה, אל הטנג'ן. החזיקו כדור אנרגיה, ברכיים מעט כפופות. ונערו את הידיים, את כפות הרגליים, ועמדו רגע עם עצמכם. No problem, I'll message you. תנועה מספר 3 להיום. התנועה הזאת יש לה גם שם, אני נורא אוהב אותה. קוראים לה תנועה מים. אז פיסוק ברוחב הכתפיים. הכתפיים משוחררות, תלויות על השכמות. ברכיים מעט כפופות.
מבט נח על הרצפה ב-45 מעלות. תמיד נושמים אל הבטן. נשימות עמוקות. עם השאיפה. התנועה קצת עם אישיות, אז לאט לאט נלמד אותה. עם השאיפה אנחנו מביאים את הידיים לפנים, ובעצם מן חותרים מאחורי הגוף. וכשאנחנו מגיעים מאחורי הגוף, אנחנו נותנים מכה קטנה בכליות, בגב התחתון. ובנשיפה אנחנו מחליקים את האנרגיה לפנים בבת אחת. ועם השאיפה הנוספה אנחנו מביאים את האנרגיה למעלה ומורידים אותה חזרה לבטן התחתונה. עכשיו אני אראה את זה מהצד. שאיפה, אנחנו גם באים עם הישבנים לאחור, גב ישר, חותרים לאחור, מכה קטנה בכליות. נשיפה. מחליקים את הידיים לפנים, שאיפה, נשיפה. ושוב, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עוד פעם, איתי ביחד. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. שוב, שאיפה, מכה קטנה בכליות, נשיפה. מחליקים, שאיפה. מביאים אלינו, נשיפה. חזרה אל הקרקע. שוב, שאיפה, חותרים לאחור, גב ישר. מכה קטנה בכליות, מחליקים לפנים בנשיפה. שאיפה ונשיפה. ובואו נמשיך ביחד. שאיפה. חפשו את הקצב שהכי מתאים לכם. שאיפה, מכה קטנה בכליות, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. אם מתבלבל לכם, תסתכלו עליי, ובסוף אתם תבינו. הכל בסדר, לאט לאט. מי שרוצה אפשר גם להעמיק את התרגול, כרגיל, לפני שממשיכים לתנועה הבאה, מחכים לקמיעה של השאיפה הבאה. המשיכו ככה, בקצב שלכם. ונעשה עוד פעמיים כאלו של תנועת המים בצ'יקונג. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ובואו נשאר כאן, ברכיים מעט כפופות, מבט אל הרצפה. אפשר קצת להניע את כפות הידיים, כמו מגנט להרגיש את האנרגיה, הצ'י,
שיצרנו בגוף. אפשר גם להסתכל אם זה עוזר. וננער את כפות הידיים, כפות הרגליים. נביא את האנרגיה מעלה עם כפות הידיים. נסגור את כפות הרגליים יחד ונוריד את האנרגיה לבטן. נסגור את המעגל האנרגטי וכפות הידיים בקידה. באים קצת לפנים. ותודה. זה הרצף שלנו היום לצ'י קונג. רק בואו נסיים את התרגול כשאנחנו תופחים בגוף בשביל להזרים את הדם ולהטמיע את האנרגיה בגוף. כף יד שטוחה או אגרוף ומכתף עד כף יד. אנחנו תופחים, לא חזק מדי, לא צריך להכאיב לעצמנו. יד שנייה, בית חזה. בטן תחתונה, בטן בכללי ואיברים פנימיים. האגן, הרגליים, מכל הצדדים, גם מבחוץ, גם מבפנים ומאחור, עד שאנחנו מגיעים לישבנים, לגב התחתון, הגב האמצעי, לצידי הגוף. גב עליון. וצוואר כמובן. כל הראש. הביאו חיוך אל הפנים. חיוך של הודיה לעצמנו. איזה מדהימים אנחנו שאנחנו ככה מתרגלים. עושים משהו למען עצמנו. בפנים. טיפה גרון. וזהו. לנער את הגוף, אפשר גם להניע מצד לצד, מי שאוהב. זה אחת התנועות האהובות עליי, מאוד משחררת, מאוד נעימה. נחזור אל המרכז, ונגיד שוב תודה. תודה רבה לעצמנו. איזה מהממים אנחנו. וואו. מרגש אותי. שאני קם במחויבות שלי בבוקר ומתרגל. זה מדהים. זה באמת מדהים. וזהו. זה היום התרגול שלנו, ואני גם מודה לכם אם תרגלתם איתי. מקווה שנהנתם, מקווה שזה תמך בכם, מקווה שיהיה לכם יום קסום בזכות זה וגם בזכות עצמכם. וזהו. אני מאחל לכם יום מדהים, שכל רגע יהיה ממש מפעים ומלא באור. שום דבר לא מובן מאליו, אז כשאנחנו מסתכלים בטוב על דברים ולא לוקחים אותם כמובן מאליו, אז אין באמת סיבה לסבול. לא קל למיינד שלנו, אבל בהחלט אפשרי. צ'יקונג יביא אותנו לשם. יאללה, שיהיה לכם יום מדהים. Love you. Bye, have a good day. Or night, I don't know. I'll message you. Bye.